ראש העיר יונה יהב שיעבור לפה לקריית חיים לראות את החלק הזה שהשתולט פה, תראו איך החלק הזה נראה, כואב הלב. יש לי שיר. אתה, מר יונה יהב! אורי! התלמידים סמני שעובדים בעירוניים ובריאלי בבירה! תראה איפה אנחנו, יונה! הם עם הקהילה שלנו! אז יונה, תוריד את הארנונה! יונה, תוריד את הארנונה! תראו את זה חולקות! זה גאווה לקריית חיים! שלום לכם, קריית יואלה. גם אני בעד עצמאות לקריית חיים. הגיע הזמן, גבירותיי ורבותיי, שנכיר בעובדות. קריית חיים היא מנותקת מחיפה. ראש העיר יונה יהב לא משקיע כאן כמו שהוא משקיע בעיר, ועכשיו אנחנו נצטלם, נעשה תמונה חגיגית עם שני קרייתים מקריית חיים שבסך הכל רוצים שיהיה להם חיים. נחנקנו כבר, יונה. אז יונה, תוריד את הארנונה! יונה, תוריד את הארנונה! יש כסף סלס. מה לא קרה משהו טוב? מה לא קרה כל כך הרבה זמן? לעלות את החיפאים? אפילו שתסגרו עליהם את החיפאים, מה זאת אומרת? אחי, איך שאתם מוצאים את השיר, תגיד לי. יונה, תוריד את הארנונה, יונה! השיר שלי לא שווה בלי תגובה.